יונית, הנה אני עונה לך. אם תיבחר, האם תנסה לקדם חוק או מהלך כלשהו שימנע את העמדתך לדין? מה? מה פתאום? יש שני אנשים, אתם שואלים אותי ואני מאמין לבני, אני אומר לכם כן. אתם שואלים בני אם הוא מאמין לי, אני אומר לכם, הוא אומר לכם כן. אתה בעד טיפולי המרה? אתה מאמין שאפשר להמיר אנשים שיש להם נטייה כזאת? אני חושב שאפשר. אני יכול להגיד לך שיש לי היכרות עמוקה מאוד בנושא החינוך. אז אני אומר כאן, לאחר שהסבתי את השפה, אני לא יושב עם נתניהו נקודה. מה? אני רוצה להיות שר האוצר. שר האוצר צריך לקבל אמון הציבור. עכשיו, אם הציבור לא רוצה אותי בתור שר האוצר, אז מה, להתחפש ולבוא לו דרך גנץ? אז מה, ראיית ראש הממשלה, מה דעתך על ירוק? ירוק זה דבר שהוא חשוב מאוד לאנשים חולים, והקנאביס הרפואי הוא דבר שהוא מבורך, ואני רק מקווה שיהיה כמה שיותר בקלות לאנשים להשיג את זה.